כאן חמסין, ומה אתם אומרים מה יש לי פה ביד? נכון חברים, שקיות הפתעה של ברול סטארס, של מהדורה מיוחדת רק לישראל, סילבר אדישן וגולדן אדישן, שקית כסופה ושקית זהב. אז חברים, יש לנו מלא היום דברים כאלו לפתוח. תמיד רוצים להיות מעודכנים מתי שסרטון שלי יוצא? תלחיצו על הסאב אפילו פעמון ויאללה לשולחן אנבוקסינג! אוקיי חברים, אז לפני שאנחנו נתחיל, בוא נספור כמה שקיות יש פה, האם צדקתם בטאפ קהילה או לא צדקתם בטאפ קהילה. אם אתם לא יודעים מה זה טאפ קהילה חברים, אז שעוברים לערוץ שלי, יש סרטונים ויש טאפ קהילה, שם אני שואל כל מיני דברים, מה לצלם, מה לא לצלם, אז שווה להיכנס לשם ולעקוב אחר. אז בוא נספור, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 שקיות, 2 כסופים ו... 5 זהב, אז יאללה חברים, בואו נתחיל נפתוח. קודם כל כמובן נפתח את מהדורה מיוחדת Limited Edition Silver, כמו שאתם יכולים לדעת ופתחתי מזמן בעבר. יש פה שתי דמויות, אז יאללה בואו נפתח. קודם כל קלפים, יש לנו פה ברוק 30, ספייק וזהו. דרך אגב גם יש שתי קלפים, פה יש 3 קלפים, פה יש שתי קלפים ושתי דמויות, אוקיי? סבבה, אז יאללה בואו נוציא. והדבר הראשון, הופה, מי זה? חברים, אוקיי, הבנתי עכשיו, יש פה קולט, או איך שהיום קוראים לזה סופיה, סבבה, והיה כזאת במהדורת זהב, הייתה זהב, פה הנה היא, בצבע חברים, אז זה אומר שממש יפה, אין לי כזאת וזה יפה מאוד, יש לי כזאת בזהב, זה ממש יפה חברים, יאללה, התלהפתי מי יש עוד פה. וואו חברים, תקשיבו, זה ניטה בלק פנתר חברים, וואיה זה ממש מגניב. תקשיבו, היה לי בסרטון שעבר אם אני לא טועה, נכון? היה לי ברוק איירון מן, נכון? וזה, תסתכלו, זה ניטו, וואי זה סדרה מגניבה, זה מרוול בתוך הברול סטארס. פעם זה היה אמונגס עם רוסטרס, ראיתם את הדרך אגב אמונגס עם רוסטרס ביחד שעשו דמויות? לא? אז יכולים ללחוץ פה או בתגובה המוצמדת, אני אשים לכם קישור, ממש דברים יפים. אוקיי, אז זה מה שהיה, תקשיבו, וואלה, מגניב, אוקיי? טוב, יאללה, ניטה, יופי מאוד. אוקיי, אז בואו נפתח עוד אחת. קלפים, שלי. שלי, סטארס, יש פה קלף כנראה, אל פרימו, ויאללה, בואו נוציא את הדמויות. קרו, קרו, כחול כזה, אוקיי. ג'קי, אולטרה קדחת, עם קצת צבע פה, ואתם רואים, מלכה של צבע, בסדר. ועוד דמות, מה אתם אומרים? אל פרימו מיונה מה, גם כולו צבע מרוך, וואי וואי וואי. טוב, מה נעשה? אוקיי, יפה מאוד. יאללה בוא נפתח עוד אחת, מה אתם אומרים? נפתח עוד? יאללה בוא נפתח, מה אתם אומרים? איזה, הלוואי יפול עליי איזה משהו זהב או משהו כזה, אה? מה אתם אומרים? יאללה בוא נפתח. קודם כל פותחים כלה, נכון, בואו נראה. יש פם, שבעצם זה קולט. יש פני, ויש קרו, שזה ביבי. אוקיי, יאללה. מי הראשון? בום! מי זה? גאל צריח! יפה מאוד! כל הכבוד לנו. בואו, זה לא נגמר. הופה! מי זה? זה בי ג'וק, או איך קוראים לו? וואלה, אני לא זוכר מה השם של הדמות הזאת, בבקשה. תקראו, זה בי בטוח, אבל מה הסקין? איך מה השם של הסקין? תרשמו לי מה אתה בתגובה, סבבה? וואלה, זה, אולי זה מק, משהו כזה. ואחרון, אחרון, עוד פעם קרו נפל עליי כזה, תראו מה זה. אוקיי. אז כל זה יש לי כבר, זה גם בי מעונה 56, אם אני לא טועה. טוב. בסדר, מה שיש זה מה שיש. יאללה, מה אתם אומרים? נפתח עוד אחת, יאללה, בואו נפתח עוד זהב. אני אוהב לפתוח זהב. אוקיי, קודם כל, קלפים. קלפים יש לנו פה ניטה. פני, שהיא כזאת. ומורטיס. בואו נפתח, מי יש לי פה? הופה! ביבי זומבית, או בייבלה זומבית.
לא יודע למה באנגלית זה ביבי ובעברית זה בייבל, בגלל שזה ביבי זה שקל בימינה מנתניהו, משהו כזה. לא רוצים להיכנס לפוליטיקה, אז נותנו לזה בייבל. טוב. אוקיי. דרל הפיראט, בצבע שחור כזה. טוב. וואלה, ממש מלא דמויות, אה? ובום. עוד פעם קרוא. מה עכשיו? מה באמת? אתם שמים לי את קרוא הזה בכל המקומות, ואני יודע שהסקין כזה לא קיים במציאות, במשחק. אוקיי, טוב. יאללה. נו, מה אתם אומרים? נפתח זהב, נכון? נשאר לנו שתיים כאלו, שתיים כאלו. יאללה, בוא נפתח זהב. אני מקווה שאולי ייפול לי... רגע, תנו לי למשמש קצת. אוי אוי אוי. אוי אוי אוי. בוא נראה. מקווה שיפול לי זה מרוול משהו. מה אתם אומרים? גם אני מקווה. יאללה, קודם כל קלפים. קלפים. פני. איזה פני זה. זה פוקו. וניטה מספר 2. ובואו נראה. האם באמת נפל איזה מרוול או משהו כזה. ויש לי פה... או, מי זה? נכון. זה טיק שהוא סנאומן או שהיא שלק. פעם שעברה גם נפל עליי כזה, אבל 100 עסקיות כאלו, נכון? ובואו נראה, זה אמור להיות משהו מגניב, בואו נראה מי זה. בום! וואי, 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 רק פרצוף. בי שהוא קפטן אמריקה או שהוא... מי זה? דומה לקפטן אמריקה, אבל עם סימנים של פלאש. מ-DC, נכון? אבל בואו נגיד שזה קפטן אמריקה, סבבה? לפי הכוכב פה. מה אתם אומרים? אני טועה או לא טועה? הלאה, היי! טוב, בי זה ממש יפה, תקשיבו, נראה לי אני הולך לקנות עוד שקיות כאלו כסופות, שיפלו לי דברים כאלו, תראו איזה יופי, וואלה סינים ממשיכים להביא, אני חשבתי כבר לא, אבל הנה, מיוחד לישראל, כי הם, רק אנחנו נראה לי בכל העולם קונים כאלו דברים. אחלה זה יפה. יאללה, בוא נפתח עוד. אוקיי, קלפים, מורטיס, פוקו ופם, עוד פעם פם, לא רושמים שזה קולט. לא משנה. יאללה, בוא נוציא. אופה, מורטיס. היה למורטיס כזה? לא, לא היה למורטיס כזה. זה מורטיס. מעונה 100. וואו, אל פרימו יש לי פה. לא טוב לי בכלל. זה אל פרימו. לא אוהב כזה עם פרימו, אבל בסדר. ו... לפי הכובע, או אני יכול להגיד שזה, כן, זה דרל, הפיראט. בסדר, מה נעשה? זה מה שיש. אוקיי. יאללה, אבל בונה מהפתיחה הראשונה, זה ממש התלהבתי. תקשיבו, אמרתי וואי, זה יפה. וגם הדמויות הן ממש ענקיות, כאלו כמו בונה 100, כאלו. יאללה. אחרון להיום, יש גולדן מדורה מיוחדת, שקית, זהב, ו... ברוכים הבאים לשושושן חמסין, האם יש לי פה דמות לפחות אחת שאין לי אותה, לא כפולה ולא כלום, מה אתם אומרים? יש את? אפילו את החושים? ואנחנו הולכים לפתוח את זה ולראות עכשיו. קודם כל, קלפים, נכון? אתם אוהבים קודם כל קלפים, נכון? יש פה קרו, קרו כזה, ופני. ומה אתם אומרים? יש לי פה הדבר הראשון? או, לא, יש לי פה אל פרימו חברים, איזה בסה. לא משנה, בואו נמשיך. כבר לא זכיתי. יש פה עוד קרוא כזה, יואו, קרוא רביעי. רביעי חברים, 1, 2, 3, 4. קרוא רביעי. ו... נו, לבסוף, מי, אתם צודקים או לא צודקים? לא, חברים, יש פה את הבי הזה, אולטרה ג'וקו, לא קוראים לו. קוצור, זה מה שיש. אז מי שאמר שיש לי פה הכל כפולים, הוא צדק. אז אני אקנה עוד כסופים כאלו, סט המרוול. יאללה חברים, אהבתם סרטון, שימו לייק של מלאכים, תרשמו לרוץ אפילו פעמון. רק הלייקים וצפיות שלכם משפיעים אם אני ממשיך עם הסדרה הזאת או לא. ויאללה, נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי, ביי ביי.